ולקחת מראשית כל פרי האדמה אשר תביא מארצך אשר אדוני אלוהיך נותן לך ושמת בטנה, והלכת אל המקום אשר יבחר אדוני אלוהיך לשכן שמו שם. ובאתה אל הכהן אשר יהיה בימים ההם ואמרת אליו, הגדתי היום לאדוני אלוהיך, קיבתי אל הארץ אשר נשבע אדוני לאבותינו לתת לנו. ולקח הכהן הטנה מידיך והניחו לפניהם מזבח אדוני אלוהיך. וענית ואמרת לפני אדוני אלוהיך, הרמי עובד אבי, וירד מצרימה, ויגור שם במתי מעט, וישם לגוי גדול עצום ורב, ויראו אותנו המצרים ויענונו, ויתנו עלינו עבודה קשה, ונצעק אל אדוני אלוהי אבותינו, וישמע אדוני את קולנו, וירת עוניינו ואת עמלנו ואת לחצנו, ויוציאנו אדוני ממצרים ביד חזקה ובזרוע נטויה ובמורה גדול ובאותות ובמופתים, ויביאנו אל המקום הזה ויתנו את הארץ הזאת ארץ זבת חלב ודבש. ועתה הנה הבאתי את ראשית פאר פרי האדמה אשר נתת לי אדוני, והנחתו לפני אדוני אלוהיך, והשתחווית לפני אדוני אלוהיך, שמחת בכל הטוב אשר נתן לך אדוני לכל ביתך, אתה והלוי והגר אשר בקרבך. ורבותיי, לא נשכח, פרשה הזאת מדברת על ביקורים, על כניסת עם ישראל. ישראל לא נצטבו בבת ביקורים אלא בכניסתם לארץ ישראל, כך מראה אומרת, כי תבוא אל הארץ, כך כתוב בפסוק, כי תבוא אל הארץ, נכנסים לארץ. ודווקא בפרשה הזאת שנכנסים לארץ, אחים יקרים שלי, פשוט מזעזע, אני לא מבין, דווקא פרשה כל כך נפלאה, אחרי תלאות של מדבר, חום אימים, נחש שרף ועקרב וצמאון אשר אין מים, כמו שאומר הפסוק, טלטול 40 שנה במדבר, אחרי שמתו אנשים בגלל חטא המרגלים, במשך 40 שנה במדבר מתו כל אותו הדור, חוץ מהשנה האחרונה שנשארו שם 15,000 איש, כולם מתו. עברו תלאות נוראות. נו מה? עד שכבר מגיעים לארץ ישראל, מקבלים את החלקת אלוקים הקטנה שלנו, ואיזה שמחה גדולה, ומביאים ביקורים. דווקא בפרשה הזאת מצאה התורה מקום לתקלל, להביא פה רבותיי צדיק חד כללות. זה הפרשה עם הקללות הכי מרובות, 98 קללות, כמו חץ, חץ, צדיק חץ. היא מלא, מה זה? זה המקום דווקא כאן להביא קללות, מה קרה? על האדם שלא עושה, עושה את המצוות של השם בשמחה וטוב לבב. מה קרה? אי אפשר להביא את זה במקום אחר, דווקא הפרשה של כניסה לארץ ישראל? היי, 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 רבותיי, מה לעשות שאנחנו כאלה, סלחו לי על הביטויים, חרבטים. מה לעשות? שאנחנו רואים קצת טוב, מתחילים להשתגע. דווקא כשנכנסים לארץ, דווקא שמקבלים את חלקת אלוקים הקטנה שלנו, דווקא שפתאום מתחיל כל אחד להיות בעל נכסים ולעשות כסף, מה שנקרא, ולהרגיש, וואלה, שיחקתי אותה. הוא שיחק אותה. כאן מתחילים כל העבירות. ורם לבביך ושכחת את השם אלוקיך. אתה פתאום מתחיל לשכוח. וזכרת כי אדוני אלוהיך הוא הנותן לך כוח לעשות חי. פן תבנה בתים טובים וישבת, צונך ירביון וכסף וזהב ירבה לך. ושכחת את השם אלוקיך, בר מינן. כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל, אוי ואבוי! דווקא שמצליחים מדברים שטויות. השיכרון הזה של ההצלחה משכיח מהאדם מי הוא זה ואיזה הוא, זה אלי ואנווהו. מי זה שנתן לך שדות? מי זה שנתן לך כרמים? מי זה שנתן לך פרנסה ובריאות, ילדים ואישה? מי זה ששומר עליך בדרך? הנה אנוכי שולח מלאך לפניך לשמורך בדרך. מי שומר עליך כי מלאכה בצווה לך לשמורך בכל דרך? תגיד לי, מה זה נראה לך טבעי, הולכים מהבית חוזרים? ממש לא. ממש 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 לא. צערנו יש כאלה שהלכו הליכה בלא חזרה בר מינן. נראה לך שזה טבעי שיושנים בלילה, קמים בבוקר? ממש לא. יש כאלה הלכו לישון בלילה ונשארו לישון לנצח. נראה לך שיושנים בלילה, קמים מהמיטה שלמים? ממש לא. יש כאלה קלו שנו בלילה, קמו בבוקר חצי גוף משותק, חצי גוף עובד. היה להם אירוע בר מינן.
שום דבר לא טבעי, שום שטויות. מי שאומר טבע הוא מטורף. מה זה טבע? הטבע בגמטריה אלוקים. נכון, השם יטביע. הטבעה, זה מישהו יטביע את החותמת שלו. מי זה? זה הבורא יתברך. והשם יתברך לא עזב את העולם, אלא יש כאן השגחה פרטית ופרטית על כל הפרטים כולם. אז אדם נכס את הדברים לעצמו, אני ואני ואני ואני. באה התורה ומזהירה, תדע לך. 98 קללות. למי ש... איי, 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 איי. לא עושה את המצוות בשמחה. למה לא עושה בשמחה? תחת אשר לא עבדת את השם אלוהיך בשמחה ובטוב לבב ומרוב כל. אשאל אתכם שאלה. הוא עשה, רק הוא לא עשה בשמחה. מגיע לו כללות כאלה נוראות. על מה? למה באמת הוא לא עשה בשמחה? בואו ונשאל. אשאל אתכם שאלה. אם מישהו נתקעת בדרך ליד כפר ערבי, או יותר גרוע מזה, נכנסת לתוכו, וכבר מגיעים כל המרעין בישין האלה, המחבלים האלה, השם יקצץ להם ידיים ורגליים, באים להתקרב אליך לרכב, ואתה כבר, האדם שלך קפה בעורקים, ואתה עם אישה וילדים ברכב, שאנשים שעברו את זה, זה טראומה לכל החיים. אתה לא יודע איך זה ייגמר. ובא מישהו וחרף נפשו, איזה יהודי, וחרף נפשו ונכנס, ובדרך לא דרך הוציא אותך משם, והציל אותך ואת בני ביתך. שאל אותך שאלה. אם הוא יבקש ממך משהו, יהיה לך קשה לעשות לו את זה? לא רק שלא יהיה קשה לך. אתה תשמח לעשות את זה בשבילו, כי אתה אומר, את החיים שלי ניתן לך. אתה תקנה לו מתנה כי לא נעים, או אתה תקנה לו מתנה כי, וואלה, אני חייב להביא לו מתנה, אני חייב להביא לו! איך אתה עושה את זה? וואו, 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 למה? וואלה, אני חייב לו את החיים! ועכשיו אני שואל. אם אתה עושה את מה שהשם אומר, בגלל שאתה כמי שכפאו שטוב, נו, סימן שאתה לא מבין בכלל מה הוא עושה איתך. שאתה עושה בשמחה זאת אומרת שאתה מבין שאתה חייב לו. בואי נעב, אתה כל כך הרבה מתים איתי, ואילו פינו מלא שירה קיים. ושוננו רינה כהמון גלב. בשפתותינו שבח כמרחבי רקיע, בעינינו מירות כשמש וכירח, בעינינו פירושות כנשרי שמיים ורגלינו קלות כאלה, אין אנחנו מספיקים להודות על אחת. לא על עשר ולא על שניים, גם אפילו לא על אחת. מאלף, אלפי, אלפים ורוב ריבי רבבות פעמים הטובות ניסים ונפלאות שעשית עמנו במהותינו. יש מישהו שיכול להגיד תודה על הוזזה של אצבע? יש לכם מושג בר מינן, מישהו שרק אצבע הזאת נשארה לו ככה? כמה זה צער? יש לכם מושג כמה צער יש לבן אדם שרק עף על לו ציפורן? לא נורא, אין לו ציפורן, נורא והיום. יש לכם מושג כמה עולה כף יד? אין לזה בחיר. להגיד את זה אנחנו יודעים, השיר, ראשי תיבות, עיניים, שיניים, ידיים, רגליים. לא להגיד את זה, לחיות את זה. הלו, אתה הולך על הרגליים, אתה מבין כמה זה שווה. יש לנו מושג, רבותיי, כמה אנחנו צריכים להודות שאתה יכול ללכת. אתה לא צריך להתבזות שמישהו ייקח אותך בחוץ מכבודכם, יכניס אותך לשירותים, ירחץ אותך, איזה בושות. אתם יודעים כמה אדם נהיה חסר אונים, ופתאום בשנייה אדם שהיה וואו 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 נהיה פתאום לא שווה גרוש. שנייה אחת איזה אחות אחת מטפלת בו, מדברת אליו כמו לתינוק, אתם מכירים את זה? איך קוראים לך אדוני? עד אתמול היית איזה מנהל גדול, פתאום כן, מה שמך? כן חמוד, דבר, איזה חמוד, יכול להיות סבא שלך, נער אבוק. היא לא עושה את זה חלילה מרוע, אבל ההרגשה שלך היא כזאת, בואנה איפה, בואנה, אתמול הייתי! הייתי. איפה אתה היום? מישהו מאיתנו מבין את החסדים של השם, אני חושב שאנחנו לא הבנו כלום. שיצר את האדם בחוכמה, איך אנחנו מברכים? שוט. סוט. מה זה סוט? סוט השם לרעב. אוקיי. אם ככה אומרים תודה, אז אני כבר לא יודע מה להגיד לכם. לא יודע מה להגיד לכם. בן שלך הלך לצבא, חזר הביתה, זה נס. במדינה כזאת זה ניסי ניסי. זה מדינה? תגידו לי, זה נראה לכם, זה לא הזיה? אנחנו חיים פה עבדים שלובנו פורקן מידם. זה מדינה? צריך לבקש אישור לראות.
מותר לראות? אסור, שנאמר, אל תירא עבדי יעקב, אל תירא ישראל, אל תירא. תגיד לי, אני אגיד לכם את האמת, אבא שולח את הבן שלו לצבא להיות ברווז מטווח. תגיד לי, עוד יחידה מובחרת, מסתערבים, הם צריכים אישור. מה הם רזובי קיר, יעני, לאן הגענו? לכו הביתה, תנו להם רובה מים, שמה רובה בכלל? על מה אתה מאמן אותו? בשביל מה הוא צריך רובה? אני יכול לראות? לא, אל תראה. עד שהוא ישאל ועד שזה, המחבל עומד, כן. נו, שאל את הרשות, אתה יכול לראות בי? אללה, איזה בסה, דבר איתם, נו, תראה בי, מה, תגמור עם זה. מה נראה לכם, תגידו בי? וזה אחד מהכללות שלנו. ורדו בכם שונאיכם. כן, אחים שלי, זה לא הממשלה. זה המעשים שלנו, שהביאו עלינו כאלה ממשלות וכאלה חוקים. אנחנו רואים תוצאות, תסתכל על השורש, פני הדור כפני הכלב, בזמן המשיח. למה קוראים לזה פני הדור כפני הכלב? אומרים חז"ל, פני הדור כפני הכלב, כלב שזורק עליו מקל, הוא נושך את המקל. אהבל, זורק, תבוא למי שזרק עליך את המקל. אנשים רואים בעיה, הם באים לבעיה. מי זרק עליך את הבעיה? הוא, פני אליו. תפני אליו, למי ששלח עליך את הבעיה, ולמה הוא שלח? כי אתה לא בסדר. בוא נתקן והכל יסתדר. הגמרא מספרת במסכת ברכות על רב הונא. רב הונא תקיפו לארדלד מאות, ארבע מאה דנד חמרה. ארבע מאות חביות יין נחמיצו. רב הונא היה עוסק בזה, זו הייתה העבודה שלו. היה אומר, מי שעוסק בשחר, יהיה עשיר. סודני, סוד השם לראה. ופתאום 400 חביות, אתם יודעים מה זה 400 חביות יין? זה המון כסף. היה יושב בביתו בצער, איבד הרבה ממון. עתו, באו חכמים לשיו לבה, באו לשאול מה שלמה, ככה אתם יודעים. אדם שכחבר שלו קרא לו איזה דבר, אז אם בר מינן שלא יבוא ולא יהיה, לא יבוא ולא יהיה בעם ישראל בכלל, חס ושלום, מישהו הלך לעולמו, אז מה אומרים? מנחמים אותו. אשכנזים אומרים, המקום ינחס, ספרדים אומרים, תנוחו מן השמיים, לא משנה. כל אחד לפי עניינו. אבל יש כאלה שלא יודעים שיש עוד דבר. אבל אם החבר שלך הלך לו משהו בממון, איבד כסף, או נפל באיזה עסקה, או התרסק לו האוטו. לא משנה מה, מת לו הסוס, מת לו החמור. בזמן הגמרא לא היה אוטו, היה סוס. שורו של חברו שמת, או חמורו שמת, מה יגיד לו, תנוחה מן השמיים? מה תנוחה מן השמיים? חמור, מה אתה גנוב? מה תנוחה מן השמיים? מה אומר לו? המקום ימלא חסרונך. זה דין. שהקדוש ברוך הוא ימלא לך את החיסרון, הפסדת את הכסף שיחזירו לך. אז באו חכמים לדבר איתו, לעודד אותו. אמרו לו החכמים כשהגיעו, מה נשמע רב הונא? עכשיו תשתבינו מי זה היה רב הונא. רב הונא רבותיי זה לא, רב הונא זה גדול הדור. הגמרא אומרת שרב הונא היה נותן שיעור בבבל, תקשיבו טוב מה אני אומר לכם. מרוב שהיו קהל באים לשמוע אותו, היו רואים את האבק עד ארץ ישראל כשהם היו קמים מהדרשה. זה ודאי לשון גוזמה, אבל להראות לך מה היה שם. רב הונא זה... אתם יודעים מה זה לבוא לדבר עם רב הונא? זה אפילו שאתה רב אתה רועד. הגיעו אליו ואחד מהחכמים, החכמים אומרים לו, לעיין מור במילה. מה זה? כבודו יפשפש במעשיו, כי אם יתקלקלו לך חביות, כנראה שעשית משהו לא טוב. אתם יודעים איזה עומד צריך לעשות דבר כזה? תראו לעצמכם, אני בא לבבא סאלי, החמיצו לו היין, אני לא... פשפש במה שלך. אתה מת במקום, כאילו. רבותיי, זה לא בבא סאלי, אני מדבר לכם, רב הונא. זה אנשים שולחים ברחוב ורואים מת, אומרים לו, קום לך ביתה, הוא קם לך ביתה. כל המורה שלא יכול לחיות מת, לא כותבים את השם שלו בגמרא, זה כלל. אי אפשר, אם לא מסוגל לחיות מת, לא כותבים את השם שלו בגמרא. אין לך מקום פה. רב הונא, דולר מוראים, ענק! לעיין מור במילה, כבודו יפשפש במעשיו, יראה איפה עשה משהו לא. הוא מיד מסתכל עליהם ואומר להם, מחשידנה בעינייכו? תגידו לי, אתם לא מתביישים? אתם יודעים מה אתם מדברים? אני רב הונא. אני חשוד בעיניכם לעשות עבירות? מה הם צריכים לקפוא? הם לא קפו. אתם יודעים מה אמרו לו? אוקיי. ומחשיד קודשא בריחו דאביד דינא בלא דינא? רגע, אז ממי למחרת אתה אומר שמי חשוד? הוא! שהוא סתם מביא לך מכה! הופה! איך סור לו קונטרה מוי יגיד? כן, דברו איתו! מה זה? אין דבר כזה. אין אמונה ואין עוול. צדיק וישר הוא. אין טעויות שם. לא, זה היה טעות במחשב. שם אין טעויות, אין מחשבים. שם זה הכל מדויק, עולם האמת.
רב הונא אומר, בונה, אתם צודקים. חילה. אני אמרתי מילים שלא צריך להגיד, מה זה, מי חשוד נא בעינייך? אתם צודקים, מה הוא חשוד? טוב, אמר להם רב הונא, אם אתם יודעים, אם אתם שואלים, כנראה שאתם יודעים משהו עליי שאני לא טוב. אם אתם יודעים משהו לא טוב שאני עשיתי, אני לא יודע. תגידו לי ואני אתקן. אמרו לו, שמענו, אמרו לו, שמענו, שמור, אדוננו, הרב, ליהיב שבישה להריסה. מה זה? יש אריס. אתם יודעים מה זה אריס? לא אריס מברוק עלי כי אריס מברוק. אריס זה סוג של שותף. מה זה אומר? הוא בא אליך, אומר לך, אחוי, ראיתי שיש לך שדה פה בברקת, או אני יודע, בסירקי, שדה 10 דונם. לא חרם, עומד אצטן. מה אתה רוצה שאני אעשה? אני אקח את השדה, אני אחרוש, אני אביא פועלים, אני אזרע, אני אקצור, אני עשיתי, אני אעשה, אני אסבול ואמלט, הכל עליי. ונעשה, אני אקח 40%, אתה 60, אתה בעל השדה. יאללה! זה נקרא אריס. מחליטים כמה הם רוצים, חצי, שליש, לא משנה. זה נקרא אריס. אמרו לו, שמענו שכבודו לא נותן, לא יאיב מור שבישה להריס. מה זה שבישה? כשקוצרים את התמש... חותכים שם את, ה... את הזמורות, את האשכולות, יש כל מיני חתיכות של, זרדים, שאת זה לוקחים לתנור. אמרו לו, שמענו שמזה אתה לא נותן לו, אתה לוקח רק לעצמך. יש פה בעיה של גזל, כבוד הרב. שמעו איזה אומץ יש להם. מה עונה להם? אמר להם, זה גנב, בן גנב, אתם יודעים כמה הוא גונב לי? מה לא מגיע לו? אמרו לו, רגע, כבוד הרב, בחילה. יש לנו כלל שאומר, אם אתה רוצה לטעום טעם גניבה, תגנוב מהגנב. הוא גנב, הוא לא גנב, זה שאתה גונב לו, זה לא מותר. אמר להם, קביל נעלי. קיבלתי. הלך ונתן להריץ שלו את מה שמגיע לו. אפילו שהוא גנב. והם הלכו הביתה, למחורת מה קרה? תקשיבו טוב, אומרת הגמרא למחורת, מחיר החומץ עלה פי 2 מיין. שמעתם? הוא לא רק שלא הפסיד, הוא הרביע. זה דעה אחת. דעה שנייה, היה נס. החומץ חזר ונהפך להיות יין. אתם שומעים מה שכתוב בו? אין סתם. שום דבר לא קורה סתם. יש כאן בעל הבית, יש כאן מישהו מכוון לנו את הידיים ואת הרגליים. אנחנו הולכים להגיד ביום הכיפורים, לך ידיי, לך רגליי. אתה הולך להגיד את זה? של מי הידיים שלך? שלא. מי מכוון אותם? את הרגליים שלך. אם אתה תתחיל להבין שיש כאן מישהו בעל הבית, על הבירה הזאת, יש כאן מישהו שלוקח אותך, הוא מדריך אותך, הוא מנתב אותך, אתה תתחיל להבין שמי שנותן לך את ההצלחות בחיים זה הוא. אתה תלמד להודות, אתה תרוויח. הגעת לארץ ישראל? הלכת לעשות לך את חלקת אלוקים הקטנה שלך? קיבלת חלקה, חילקו את הארץ? פתאום אתה מרגיש בעל הבית? המצב שלך מסוכן. אתה יודע מה אתה צריך לעשות? שימו לב מצווה ראשונה. חז"ל אומרים, דבר פלא גדול במדרש, תקשיבו טוב למילים של המדרש. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. אומר המדרש, מה זה בראשית? בשביל ביקורים, מצווה שיש לנו פרשת שבוע שלנו. ראשית ביקורי אדמתך תביא. אומר המדרש בראשית, בשביל ביקורים שנקראו ראשית נבראו שמיים וארץ. מה? עד כדי כך, המצווה הזאת של ביקורים חשובה שכל בריאת שמיים וארץ בשבילה. מה קרה? בסדר, מצווה, ביקורים, מה זה ביקורים? שימו לב מה כתוב בפסוק. והיה כי תבוא אל הארץ שאמרה אנחנו נותן לך נחלה ורשתה ורשתה ושבת הבא וקחתה מראשית כל פרי האדמה. זה מצוות ביקורים. איך זה מצוות ביקורים? אומר רש"י, חז"ל, יורד לשדה. אתם יודעים מה זה, רבותיי? בן אדם שבחיים שלו לא זרע, היה במדבר, לא זרע, לא קצר, לא הרגיש מה זה להיות בעל הבית, הכל תחת ידו של השם, יורד לו מן ליד האוהל, בעירה של מרים, הכל נעשה, אתה רואה שמיים, אתה רואה מעשה השם. פתאום אתה רואה מעשה ידיך, מעשה ידיי להתפאר, בואי נה, אני זרעתי, בואי נה, תראה איך זה גדל. מתחיל להשוויץ, ולקחת מראשית, מה זה? ירד לתוך שדה וראה תאנה שביקרה. מה זה ביקרה? מלשון בכור, ראשונה.
יצא תאנה, כורך עליה גמי. אני לוקח איזה חתיכת. גמי זה עשב כזה, כושר עליה ואומר, הרי זה ביקורים. ראה רימון שביקר, כל מה ששבעת המינים, יש לנו ביקורים. ואת זה מביא לבית המקדש. והמצווה הזאת חשובה ביותר. בגמרא אומרת שהיו עושים אותה באיזה מסירות נפש, ובאיזה טהרה וקדושה, ובאיזה וואו וואו, איזה אלי וענווהו. מה היו עושים? היו לוקחים סלסלות מזהב, ומביאים אותם לבית המקדש. והיו לוקחים שברים, אומרת הגמרא, ומצפים להם את הקרניים זהב. אתם יודעים איזה תהלוכה? מישהו סיפר לי. שם ירחם עלינו ועל נשמתנו. הוא נמצא בקיבוץ חצרים, אחד החבר'ה שלנו. אז הוא סיפר לי שבחג השבועות, הם עושים שם בחג שבועות בקיבוץ טרקטור, והם נוסעים עם טרקטור, ומאחורה יש עגלה ומלא פירות, והם עוברים, סלינו על כתפינו ראשינו הטורים, איזה יופי, מביאים את הגאולה עם טרקטור. הבנתם? מסכנים. מסכנים, אומללות. אנשים שלא יודעים מהחיים שלהם מילה בתורה. כואב הלב. יודעים, אני אומר לכם, אני רואה אנשים מבוגרים שאין להם שום מושג בתורה. ביום חמישי האחרון עשיתי חופה. ברחובות. טוב. הבן שלי שיהיה בריא, רב שמואל איתי, אז אני והוא לא יכולים להיות עדים. אני יכול להיות עד או הוא עד. שתי אבא ובן זה פסול. לא יכול. אפילו משה ואהרון אחים פסולים לעדות, רק אחד. אמרתי, הוא, אני צריך עוד עד. משם כולם שיהיו בריאים, לא דתיים. אמרתי לו, אני צריך עד. תשיג לי מישהו ירא שמיים, שומר שבת, לא נותן יד לאישה. כל ההלכות. אם לא זה עד פסול. יושב שם איזה מבוגר, מבוגר אחד, קרוב ל-80. אני עד! אתה לא שומר שבת. עזוב אותך על השטויות, אני יהודי. ישר קורא לזה שטויות. אמרתי לו, יא חביבי, יהודי, יהודי, יש הלכות. עזוב. תרגע. כל כך כואב לראות, רבותיי. אתם שמעתם פעם מי זה היה השח? הרמה, רבי משה איסרלש, שהוא חברו של מרן הבית יוסף, שהוא כתב את כל המפה על השולחן ערוך, נפטר בגיל 42. השח, גיל 42. תחשבו, רבותיי, זה אי אפשר להאמין כמה תורה הייתה בהם. מי שקורא, לומד שולחן ערוך, מתעלף, מתעלף. המוח שלך נתחן להבין מה הם אמרו. איזה גאונות, איזה ידע, פחד. על כל השולחן ערוך אתה משתגע. 42. פה אתה רואה אנשים בגיל 60, 70, לא יודעים כלום. אתם יודעים, הוא רצה להראות לי שהוא כזה גאון, כשהגענו לחופה, אז אתם יודעים, שם זה אולם, כולם שיהיו בריאים חושבים בחוף ים. אז אני, עד שיהיה חופה, אתם יודעים, יש להם תקסים, אני ישבתי, שמתי את הכיסא עם הגב אל הקהל, ישבתי מול העצים, הסתכלתי על העצים, ואמרתי כמה פרקים שניים. אז פתאום, הוא ניגש אליי. כבוד הרב! אתה חייב לשמוע מה קרה פה! הזקן הזה, רוצה להראות לי שהוא יודע הלכה. אמרתי לו, מה קרה? לא, אתה חייב להגיד להם משהו. אמרתי לו, מה קרה אבל? הוא אומר לי, הוא רוצה לשים הדי-ג'יי שמע ישראל, והחתן והכלה לא פה. זה מותר? שמע ישראל, החתן לא פה. השם יעזור לך. אמרתי לו, אני שמע, הכל בסדר. אתה בטוח? תבדוק את זה. זה מצחיק אתכם, זה עצוב. אתם יודעים מה בן אדם, מה מרן הרב עובדיה ידע בגיל 80? מה יודע בן אדם יהודי בגיל 80 לראות שאין לו שום ידע, מסכן? בן אדם בן 80 מעשן בשבת. אנחנו צריכים להיקרא לי בפנים. אנחנו נמצאים מול שוקת שבורה. מה זה? מה זה? תמות טיפש? תמות בלי לדעת מה זה יהודי, מה זה הלכה, איך אפשר לחיות ככה? אתה לא מצליח להבין, איך אתה יכול לנשום? איך יש לך בכלל אומץ לנשום בעולם הזה? האורח חיים הקדוש כותב, דע לך, שמי שלא לומד תורה, אסור לו ליהנות מהעולם הזה עד מדרך כף רגל. שמעתם את המילים שלו? אסור לו ליהנות מן העולם הזה עד מדרך כף רגל. איך יכול להיות דבר כזה?
ולקחת מראשית. אני עשיתי, אני, אין אני. אתה תיקח את הראשון, ודווקא הדבר הראשון, אדם הכי מחובר אליו. בואי נעשה הפרי הראשון. את הראשון תן לשם. הבן הבכור נותנים לשם. כל דבר ראשון, למה להראות? הכל שלך. הכל שלך, ריבונו של עולם. שלנו שום דבר לא. ואז אתה יכול להבין למה בשביל זה נבראו שמיים וארץ. רבותיי, אם אדם לא יודע להודות על מה שהוא מקבל, והכל מנכס לעצמו, תדעו לכם, אז הוא בלי קשר לתורה. זה האדם הכי אומלל עלי אדמות. זה האדם הכי עצוב. למה? אספיר לכם. מי שמרגש שהכל הוא עשה, קודם כל כשקורה לו משהו, אם קרה לו איזה נזק, הוא גם מאשים את עצמו. והוא לא סולח לעצמו לעולם, והוא נשאר כל הזמן עצוב וחולה עד שיקבל התקפת לב. מי שיודע שהכל משמיים, הוא יודע שגם הטוב וגם הלא טוב, זה הכל זה טוב. כל מן דוד רחמנא ליטב אביו. ויש מישהו שעושה ועשה ויעשה לכל המעשים כולם כלשון הרמב"ן, זהו. זה לא אני. מה מברכים על הרעה? כשם שמברכים על הטובה. על הטובה אומר הטובה, מתי ועל הרעה, ברוך דיין. ועל הכל זה טובה. ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד, הגמרא בפסחים. מה זה ביום ההוא יהיה השם אחד שעולה גמרא והיד נעליו אחד, ומה עכשיו השם לא אחד? אומרת הגמרא, היום על הרעה מברכים ברוך דיין, ועל הטובה מברכים הטוב והמטיב. לעתיד לבוא הוא אחד ושמו אחד. גם על הרע יברכו הטוב והמטיב. כי כולם יראו שאין רע, יש רק טוב. שמעתם? זהו זה. השתפח שמו לעד, תראו איזה עולם. תראו מה שקורה כאן, עכשיו אני יכול להבין. חבר'ה, תדעו לכם, מי שלא יודע להודות, לא יודע ליהנות. מי שלא יודע להודות ומנכס את הכל לעצמו, כל הזמן עצמני, כל הזמן מפחד. מרבה נכסים, מרבה דאגה. מי שמרבה את הנכסים לעצמו, מרבה דאגות. אבל מי שיודע שהכל של הקדוש ברוך הוא וזה לא שלי, הוא תמיד שוחרר. הוא תמיד יודע שהכל שלו ולא שלי. לי אין כלום, אפילו אני לא שלי. תן לו מי שתביא את המלך מהם. תן לו משלו, שאתה ושלך שלו, גם אתה של, לא של עצמך אפילו, גם אתה שלו. אתם שומעים? עכשיו אני יכול להבין מה זה. מראשית! בקביל ביקורים שנקראו ראשית דבראו שמיים וארץ. ועכשיו אני רוצה לשאול אתכם שאלה. זה לא סתם בא לפני ראש השנה. מישהו מאיתנו זוכר שנה שעברה? ושנייה לפני כן אני אשאל אתכם שאלה מאוד מעניינת. שהמקרא ביקורים שאנחנו קוראים, מביאים את הביקורים, קראנו כרגע, כן, אתה הרבה לא הבינו מה קראתי, אז אני אסביר. אתה ממלא סלסלה של ביקורים מכל הפירות שיש לך, מביא את זה לכהן, ואומר לכהן, הגעתי היום לשם אלוהיך, כי באתי אל הארץ, וכו'. ולקח הכהן הטנא מידיך, והניחו לפני מזבח השם אלוקיך. אחר כך יש מקרא ביקורים, וענית ואמרת לפני השם אלוהיך, ארמי עובד אבי. מי זה ארמי עובד אבי? לבן אמח עצמו הוא וכל גונדה דילה. הוא וכל השלוחים שלו עד היום. ארמי עובד אבי. מה זה עובד אבי? הוא לא איבד את אבי, אלא ביקש לאבד. ביקש לבן לעקור את הכל. ולגויים, הקדוש ברוך הוא מסרב מחשבה למעשה, כאילו איבד. ארמי עובד אבי וירד מצרימה, ויגרו שם במתי מעט, ויהי שם לגואל גדול עצום ורב, ויראו אותנו המצרים, ויענונו, ויתנו עלינו בדק השעה, ונצעק אל השם ואבותינו, וישמע את קולנו, וכו'. רבותיי, מה זה, מה זה, מה זה, מה זה? מה זה קשור לביקורים? כל הסיפור הזה, מי שיכול להגיד לי? אתה מביא ביקורים, אתה מספר לי מה היה במצרים? יודעים שהיית במצרים, עברת את המדבר, פרעה שיגע אותך, הכל טוב, יאללה, מה זה קשור לביקורים? אם מישהו רוצה להבין כמה טוב לו, שתדעו לכם, אדם מאוד מהר מתרגל לטוב. לרע, בר מינן, שלא יבוא ולא יהיה, לא מתרגלים. לטוב בשנייה מתרגלים. אתם יודעים, היה סיפור. פעם, היה איזה עני אחד מרוד, עני מרוד, שקל לא היה לו. כלום, היה מגרד פרוטות כדי להביא הביתה איזה חתיכת לחם יבש להאכיל את בני ביתו. ממש ככה. והוא כל יום היה הולך לעיר ואוסף כל מיני גורטאות כדי להרוויח משהו. היה רואה אותו שם בבודקה, איפה ששם כתוב יום המזל, כל החישגת, חישחש, חושחש. בוא תגרד, נחש נכונה ותזכה גם אתה, ידע. אז הוא בא שם, כל יום עובר, הוא צועק לו, בוא אלה, אלה אתה, נמאס לראות אותך, אני בוא תעשה איזה הגרלה, איזה פייס, נראה מה יהיה, צריך פייס בחיים, בוא.
אלא אתה, אם יהיה לי כסף לקנות פייס, אני אוכל לילדים שלי. מה אני אקנה? אני נראה, תראה, יש לי פרצוף לסקוט, תסתכל עליי. מה אתם שגעתם? ככה כל יום, אומר לו, בואי נה, יש לי מום עליך. אומר, יש לך מום, אתה בעל מום, יעזוב אותי. תבוא, תבוא, כל יום שגיע אותה, עד שיום אחד אומר לו, תשמע, אני אומר לך, אני בטוח שאתה זוכה. אז תעשה אתה, אומר לו, אתה, לא אני. אומר לו, תשמע, אדוני, אתה לא מבין, אתה משוגע לגמרי. אתה חודשים שגע לי את המוח, אתה מוכן להפסיק לחפור, תלמד פרק לא יחפור, מסכת אהובין, תעזוב אותי, לך הביתה. אתה יודע מה, בוא רגע, בוא, בוא, שמוע הצעה שאי אפשר לסרב לה. אומר לו, מה אתה רוצה? אומר, תקנה כרטיס. אין לי כסף, אבל תקשיב עד הסוף. אני משלם את הכרטיס. אם הרווחת, תשלם לי. אם לא, אני משלם. או, זה עסקה טובה. מה אכפת לי? אני לא משלם כלום, רק מרוויח. אין בעיה. נתן לו כרטיס, הוא מילה. אומר לו, תשמע לי, אתה הרווחת. שם ישלח לך רפואה שלמה. מי יאמין שירוויח 60 מיליון? בין יום יהפוך להיות המיליונר של העיר. מי יאמין בדבר כזה? אין לו מה לאכול. והוא ממש הרגיש את זה. לא הלך לישון בלילה, לא עצם עין. חיכה כבר על התוצאות ובודק. אחד, שתיים, שלוש. וואלה, בן אדם זכה. הוא זכה. שתיים בלילה. שתיים אותו, יאללה, מעבוד, לך לישון. הוא אומר לה, נראה שאני יכול לישון. אני חייב ללכת להגיד לו, אני לא נרדם. אמרת לו, משוגע, יורד שלג בחוץ. הוא גר שעתיים מפה, אמר לה, גם חמש שעות אני נוסע. אני לא ארדם גם ככה. אני חייב ללכת להגיד לו שהוא זכה. לוקח את העגלה, שלג בחוץ. דיה! שעתיים בקור, מצליף לו בפרצוף השלג. הקור קורע אותו, הוא לא מעניין אותו. הוא רק מדמיין איך הוא דופק לו בדלת, הוא אומר לו, זכית! זכית! תעשיר עיירה! הוא מגיע לשם, רבותיי, לבית של ההוא, לפי הכתובת שהוא נתן לו, והוא רואה ירחם השם, זה לא בית. הבית עושה מודים. פחד לדפוק בדלת שלו, ייפול כל הבית. מה, איך דופקים פה, ריבונו של עולם? איך מהירים את הבן אדם שלא ייפול עליו הבית, ייפול עליו מטה הפחד? ההוא יושן, אז כן, כל היום צרות, לפחות בלילה הוא נח מהבעיות שלו. מי מפריע לו לישון? פתאום הוא מתחיל לקרוא, חשב שזה באמצע החלום. מי צריך אותי ועוד בשתיים בלילה? מה הוא צריך ממני? את החורים שיש לי במכנסיים? מה אני אתן לו? פותח את הדלת, עוד פעם המשוגע הזה. לא מספיק בעיר, הוא משגע אותי גם עכשיו. אומר לו, כן, מה עכשיו? מה עכשיו? מה אתה שגע אותי עכשיו עוד פעם? הוא לא נותן להיכנס, מה אתה משוגע? אתה יודע מה שיש לי להגיד לך? אומר לו, מה יש לך כבר להגיד לי? אומר לו, אתה העשיר הכי גדול בעיירה. אתה הרווחת הרגע הזה 60 מיליון. מה אתה אומר? אתה יודע שאני מאוד כועס עליך. מה, אסמה, כן. שעתיים אני בא, בזכותי קנה כרטיס, אני שילמתי, אם לא מרוויח, אני הייתי משנה. כל הכסף בזכותי, והוא כועס עליי. על מה אתה כועס עליי? הוא אומר לו, תראה, אם היית בא אליי אתמול, שהייתי איש פשוט ועני, ודופק לי משתיים בלילה בדלת, בארבע עשרות בוקר, הייתי סולח לך. איך העזת לדפוק בדלת של השיר עיירה בשעה חמש לפנות בוקר? שמתם לב באיזה מהירות הוא החליף מדהים? לא להאמין! הוא כבר עשיר העיירה המדרו בזה. הנה הם חרבן. אתה הולך עם נעליים, עם חורים, נכנס לך מים, אתה שוטף את הרגליים באמצע הדרך, עושה ככה. אתה בא בלבל את המוח. הסתכלו מה שקורה. רבותיי, זה סיפור שהוא בדיחה, הוא משל. אבל כמה הוא אמיתי. באיזה מהירות אנשים מחליפים פרצוף. אתמול הוא היה ירקן, נהיה לך פתאום ראש העיר. נסה לדבר איתו. אל תפנה אליי עכשיו. תקבע פגישה מסודרת? מחר בת, כמו החזקת לימונים ובטטות בידיים, מה חייס, מי אתה בכלל? מה אתה משחק? מה נהיה? ששמתי לך פתק וקיבלת איזה קדמה? מי אתה בכלל? רבותיי, בני אדם שוכחים, יש כאן בלבית מעליך, מעליי, מעלינו, יש מלך. איך תעיז להתגאות? השם מלאך גאות לבש, כל מי שמתגאל כאילו לבש לבוש המלך וחייב מיטה. מה אתה מתגאה? מה אתה מתגאה? תראה איזה נכסים, ומי נתן לך את הנכסים? מי שנתן יכול לקחת לך? תראה איזה קדמה יש לי בעבודה, והשם לא יכול להעיף אותך מהעבודה. למה? רבותיי, תדעו לכם, לא סתם באו פה צדיק חד כללות. ולא סתם התורה הביאה והזכירה את יציאת מצרים. אתה יודע למה? אתה רוצה להצליח?
תביא ביקורים. תביא ביקורים ותזכור שהדבר הראשון של הקדוש ברוך הוא. אתה רוצה יותר להצליח? לא מספיק שתביא ביקורים. תזכור גם מאיפה באת. תזכור שפעם היית עבד במצרים. אחים יקרים! מי שיזכור מה הוא היה פעם. דוד המלך. אתם יודעים, היה לו מטבע. איך היה המטבע של דוד המלך נראה, אתם יודעים? בצד אחד היה מגדל דוד, שמראה על גדולתו של דוד שהוא מלך. מה היה בצד השני? מקל ותרמיל. אני אף פעם לא שוכח איפה הייתי. הייתי רועה צאן. אתם הבנתם איך זה עובד. מי שיזכור מה הוא היה פעם. עם הבורא התברך, אתם יודעים, פעם היה איזה מלך אחד, שהיה הולך בדרך. והוא טעה בדרך, מסכן. הלך לצוד וטעה ונשאר לבד. ופגש בדרך איזה רועה צאן. היה עני מרוד. יושב, יש לו חליל ומנגן. בוא, אדוני המלך, בוא, נתן לו לאכול, ממה שיש לו, חתיכת לחם יבש, קצת בצל, קצת זה. אמר לו, אדוני המלך, יש לי אוכל טוב. תסתכל, ריבונו של עולם, אוכל טוב. זה כשאנשים מתים אני לא אוכל. מה זה? מה זה? בקיצור, מה יעשה? אכל! וממש נתן לו את מהפה שלו. המלך כל כך העריך אותו, עד שהמלך לקח אותו. להיות יועץ שלו, והוא דיבר איתו, רואה חכם גדול, לקח אותו בתור יועץ. שנים איזה יועץ, פעילי פלאות. איזה חוכמה, איזה עדינות, איזה ענווה, איזה שפלות, איזה התבטלות למלך. אתם יודעים, השרים הגויים מקנאים. כל יום אומרים למלך, הוא גנב, הוא שקרן, אדוני המלך, אנחנו ראינו אותו, הנה, בגשנו אצלו בבית, הוא עושה כל שבת חינגות, שבת הם אוכלים, מביאים משבין רוחים, מאיפה כל הכסף, בטח הוא גונב. המלך טוב, שיגעו אותו, אמרו בוא נעשה לו ביקור פתע בבית, נראות מה הוא מחביא. ניסו אצלו בבית, אומר אני באתי, אומר אדוני המלך, זה מאוד מעליב אותי מה שאתה אומר. אומר כן, אתה יודע, אבל יש תלונות, אנחנו צריכים לבדול. פתח את החדר הזה, אין כלום, שאל, אין כלום, לא מצאו כלום. פתאום יש איזה חדר, פתח את החדר הזה, אומר אדוני המלך, מצטער, פה אני לא יכול לפתוח. עשרים, הנה, הנה, בקדשה! הנה, פה קבור הכלב! הנה, למה רוצה לפתוח? אמר לו, המלך, תשמע, אתה חייב לפתוח. אדוני המלך, מתחנן לך, לא. אתה חייב לפתוח. אני מתחנן לך, לא. זה פקודה! פקודה, פקודה, תפתח. ואלה מבסוטים. הנה היום, בא היום, כיוונו, מצהנו. יאללה. פרצו את הדלת, נכנסו פנימה, וחפו, איך כתוב שם, הושחרו פניהם של שונאי דוד כשעולי הקדרה. כולם הפנים שלהם יהיו שחורות. לא רק שאין שם אוצר, ירחם השם. חדר בלי בלעתות. הדלת חורקת. בפנים זה נראה כמו בית של שדים, הכל מלא קורי עכביש. מה יש בפנים? כיסא. בגדים של רועה וחליל ותרמיל. בוא למלך, מה זה? מה זה החדר הזה? לא מצאתי פה שום מוצר. אתם חכו, אני אוריד לכם את הראש, אמר לאלה שבלבלו את המוח. זה נאמן, אבל מה יש לך כאן? מה זה? אדוני המלך, כאן האוצר, צדקתם, האוצר הכי גדול שלי. אוצר! איזה אוצר? אני לא רואה פה כלום, כי זה רעוע ישן. איזה בגדים בלויים של רועה, חליל, תרמיל. מה אתה משוגע? איזה אוצר? אמר לו, אדוני המלך, זה האוצר הכי גדול שלי. אמר לו, תסביר. אמר לו, אני אסביר לך, אדוני המלך. אני היום נהייתי שר חשוב אצלך. בעל מעלה, נכנס בבתי נסיכים ורוזנים. יש לי מעמד, יש לי כבוד, יש לי משכורת נאה מאוד מבית המלך. השם יברך אותך, ירום עודו של המלך. אבל אני כל הזמן פחדתי בחיים שלי מדבר אחד. שאני לא אבוא לידי גאווה. ואני אגיד כוחי ועוצם ידי. פה זה האוצר שלי, אני תמיד נכנס לפה. לובש את הבגדים שפגשת אותי ביער בתור רועה שלא היה לי כלום. שם את התרמיל עליי ומחלל בחליל. ואני נזכר מאיפה באתי. וזה עוזר לי לא להתגאות. אמר להם, המלך חתיכת טיפשים. תתביישו לכם. הלוואי שהייתם מגיעים מתחת לנעליים שלו 100 מיליון עמות. תתביישו לכם, על זה אתם מדברים. זה צדיק. זה נאמן. זה השר האמיתי. אבותיי, זהו זה. תדעו לכם שהאדם יודע צד אחד תרמיל ומקל. צד שני מגדל דוד, תזכור איפה אתה, אבל תזכור גם איפה באת. איך התחלת?
מהשפעות ירים אביון, לקחו אותך מהשפעה, והרימו אותך, אז אתה מתגאה? כמו שהשם הרים אותך, חתך ביתה, להוריד אותך למטה. השם משפיל, מוריש ומעשיר, משפיל אף מרומם. איך אמר הבן איש חי עליו שלו? אביו של הבן איש חי. אמר סולם מוצא בארצה, וראשו מגיע השמיימה, והנה מלאכי אלוהים עונים ויורדים בו. סולם בגימת ראייה, במון, בואו נעשה חשבון ביחד, כמה זה סמך? 60, ועוד למד, עוד 30, 90, ועוד מם, כמה ביחד? 130, כמה זה ממון? מם, 80, ועוד 50, 130, השתבח שם עולם, סולם בגימת ראייה ממון, סולם מוצב ארצה, וכשהסולם מוצב ארצה, מה קורה? הסולם, משעינים אותו ככה על הקיר, והשליבה העליונה מסתכלת למטה על השליבה הכי תחתונה בבוז. תראה איזה גרובה אני, עליק, תראה איפה את? מה זה זה? מה החכם אמר, מה את מתגאה? לקח את הסולם הפך. מה עכשיו? זאת שהייתה הכי למעלה, ירדה להכי למטה. וזאת שהייתה למטה, עלתה למעלה. סולם בגימטריה ממון, מי שמתגאה בממון שלו, שהוא מה הבעיה, אני הופך. ואתה תהיה הכי למטה, חלילה. אני מקביעה. אני משפיל, אני מעשיר ואני מוריש. תבין כל החיים שלך שיש כאן בעל הבית. וזכרת כי אדוני אלוהיך הוא הנותן לך כוח לעשות חיל. סולם, מגימטריה ממון, סולם מוצא בארצה וראשו מגיע השמיים. מתי קובעים לך כמה פרנסה יהיה לך? ראשו זה בראש השנה, זה מגיע השמיים, השמה ישפטו כמה תקבל. כי חוק לישראל הוא, והגמרא אומרת כי חוק... חוק לישנה דמזונה הוא, ויוכלו את חוקם, זה היום שקובעים לך כמה מזון יהיה לך, תתפלל שיהיה לך. אל תדאג, אני עושה עסקים טובים, חעליך, אם אתה רוצה להצחיק את הקדוש ברוך הוא, תגיד לו את זה. אל תדאג, אני אשתדל. אתה רוצה להצחיק אותו, תגיד לו את זה. אנשים לא נורמליים, אני אומר לכם, זה משגע את המוח, אתה חושב שאתה יכול לעשות משהו בלי רצון, בלי... מה בן אדם שווה? תגיד לי, קליפת השור הוא לא שווה. תראו מה קורה עם הקורונה הזאת, רבותיי, נהיה מספרים כבר עקפו את השיא של פעם קודמת. תראו איזה בעל חיים, זה לא בעל חיים אפילו, אין לו חיות, זה וירוס, זה אפילו לא חיידק. תראו מה שקורה בעולם כולו, זה סחרחורת. היום דיברתי עם מישהו, הבן שלו אמר לי, תשמע, מישהו מאוד קרוב אליי בשיעורים. אמרתי לו, איפה אבא? אמר לי, הוא עם קורונה, קשה קודם, הוא לא עונה. הבנתי מה קרה, בסוף אני מקשר, הוא אומר לי, הרב, אני בבודפשט! חשבתי הוא בבית, הוא קיבל בבודפשט בבית מלון, איך שהוא הגיע, מסכן? קיבל קורונה, הוא סגור בתוך המלון, לא יכול לצאת. בכלא, הוא ואשתו. אומר לי, אני מת לברוח מפה! הלכתי היום, עשיתי בדיקה, אומר עוד פעם, אמרו, פוזיטיב, אני יודע, חיובי, פגטיב, אל תשאל איפה זרקו אותו. אומר לי, אני מת לחזור לארץ, אני זרוק פה כמו כלב. פחד עם מי? כל העולם בלגן. סופות חול בספרד, לוקחים את האנשים, אתם יודעים מה הולך? אבנים ברד, יורד מהשמיים, בלוקים על האנשים. ברגש מתפרצים, רבותיי, כל העולם בית משוגעים, תדעו לכם, הכל משתגע. הכל משוגע. עדיין אנחנו דקה לפני הגאולה, אני אומר לכם, אם ישאלו אותך מה שעה, תגיד להם חמישה לגאולה. אתם יודעים מה שעה? דקה לגאולה. חבר'ה, אנחנו נמצאים רגע, אז תגידו, לא אמרתי, אנחנו רגע, חבי כמעט רגע עד יעבור זעם, אנחנו רגע לפני הגאולה. מי חכם? יתפוס את הרגעים האלה, מחבק אותם. אני איתך, ריבונו של עולם. אני לא עוזב אותך. אני לוקח את הביקורים ואת כל מה שיש לי ואני מקריב אותם לך. לי אין כלום. כי מידך הכל ומידך נתנו לך. אני אוהב אותך, ריבונו של עולם. אני אקדיש את זמני לתורה. אני אתרחק מכל מרעין בישין, אם זה אינטרנט ואם זה אייפונים ואם זה טלוויזיה וסרטים. אני מתרחק מזה. אתה יודע מה? גם אם תחשוב שלא כל השנה. עכשיו, מרגע זה, עד אחרי יום כיפור, אני נקי. בסדר? גמילה. אחר כך מה יהיה יהיה? מה תגיד לי? זה לא תשובה? ודאי שזה תשובה. מי שיסתכל יראה בשולחן ערוך שיש עניין לעשות חומרות בעשרת ימי תשובה, אפילו מה שאתה לא עושה כל השנה. כולם שואלים, מה זה הדבר הזה? מה זה? אתה יודע איך שאתה חזר לא תעשה. עצם העובדה שמהשמיים רואים שאתה נכנע, הכנעה, זה סגולה לישועה. כך כתוב. חבר'ה, אני זוכר לפני שנים שהשיעור פה היה... לא אפשר לשים פה סיכה, ישבו עד למטה. אמרתי להם, חברים, כל אחד ייקח על עצמו ציצית,
רק עכשיו, בעשרת ימי תשובה. אז מישהו אמר לי, אני הולך בלי כיפה, אמרתי, מה הקשר? תלך עם ציצית בלי כיפה. מה, זה אוכל? לא, זה בולע. איזה אוכל, שמוכל, מה אתה מבלת המוח? מה הקשר? כיפה לציצית. אז זה לא יפה, זה נראה מוזר, דרום בן אדם ציציות בלי כיפה, זה נראה כזה קוקו. אז תחביא אותם בפנים, כמו הספרדים, אחרי לא צריך לראות את זה, תלך עם ציצית. אנשים קיבלו פה ציצית, אומרים לי, מה זה ייתן? אמרתי להם, זה ייתן עוד סנגור ביום הדין. אתה יודע מה זה כל רגע? אתה מקיים מצווה ששקולה ככל תרי"ג מצוות, הוא ייתן אותו, שחתם את כל מצוות השם. אתם יודעים כמה כאלה נשארו אחרי זה עם ציצית, ושמו כיפה, ותחילו לשמור שבת, כי מצווה גוררת מצווה. תתחיל, אח שלי, תפסיק מהפחדים שלך. אנשים מפחדים, אני אגיד לכם משהו מוזר. אתמול, יש לי קבלת קהל. שמעזור לי, אין לי כוח כבר לשמוע צרות, אני אומר לכם, אני יושב ואני מרגיש רק עוד מעט, יכניסו לי לפתקים באוזן. אני הייתי כותל, זה כל כך קשה, אין לכם מושג כמה זה קשה, כי כואב לך. מה זה? הוא לא שואל, תעזור להם, מה אני, מה אני, מה אני, מלאך. באה אישה מספרת לי צרות בסקנה, באמת טיפלה בבעל שלה היה חולה, וצרות, ואחר כך קיבל את המחלה, ואחרי זה נפטר, וטיפלה בו שבע שנים, ירחם השם. והיה לו עסק, והיא טיפלה בעסק שלו. ומסכנה לא הבינה בעסק היא והבת שלה, והם נפלו, מישהו הונה אותם, בואינה, הם אחרו את הבית, נשארו ערומים ותביעות מפה ועד אחר כך. נקרא לי הלב. את האמת, מזדהיתי איתה עם כל מילה, נקרא לי הלב, אני אומר לה, שם, השם, תעזור לי, מה אני עושה? אמרתי לה, גברת, תראי, אולי בעזרת השם, תעשו משהו לכבוד השם קצת, תשמרו שבת, תחזקו בשבת. תראו מה היא עונה לי. אני לא האמנתי שבאתי עד פה בשביל שתעזיר אותי בתשובה. מה, בשביל זה באתי פה שתעזיר אותי בתשובה? מה ציפית שהרב יעשה? טוב, קחי צ'ק. מה ציפית שאני אעשה? אני אגיד לכם מה, שיגעו את העם. היא חושבת שרבנים יביא לסגולה, צריפי את הנייר הזה, שים את זה במים, תשתי, כמו סוטה, אולי יתפוצץ לך בטן בעזרת השם. אני אומר לכם, אנשים ישתגעו לגמרי. מה ציפית שאני אגיד לך? אמרתי לה, טוב, את יודעת מה? אני לא אומר. שתעשי, נחזיר אותי בתשובה. אני אומר, כוונתי לא נחזיר אותך בתשובה. אני אומר לך, זה סגולה, שבת מקור הברכה. מי שבא לקראת השבת, אז לקראת שבת לכו מחכים מקור הברכה. אמרתי לה, את יודעת מה, את בבוקר קמה, נותנת ידיים, תתלי ידיים. תתלי ידיים, הידיים קבלו ברכה, יסיר את רוח התאומה, יש סגולה. עוד פעם, אתה מחזיר אותי בתשובה. אמרתי לה, גברת, בואי, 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 בואי נקצר את זה. אני לא יודע דברים אחרים. אם את מחפשת מישהו עם סגולות שייתן לך חול, 4 קילו חצת, 2 קילו מלט, יכולה ללכת פה, יש. אני לא מכיר את זה. אני מכיר את תורה, בשביל זה באת אליי. לא מתאים לך. אז מה את רוצה? תגידי, בואי נשמע, מה את רצית שאני אעשה? תברך! אמרתי לה בשמחה רבה, יהי רצון שהשם יברך אותך עם כל ליבי, שתצליחי, והשם יבטל מעליך כל גזרות קשות ורעות, גזרות תורות. תודה רבה, שלום. היא נפגעת ממני, מה את נפגעת? מה אני אמור לה? באת לרופא, קח כדורי. שזה באתי עד פה. כדורים, נו. מה אתה רוצה לעשות לך? כדור בראש, מה אתה רוצה לתת לך? מה אתה רוצה? רבותיי, אני אומר לכם, זה הזוי. אתה בא לרב, מה ציפית שרב יעשה? מה רב עושה? רב לומד תורה. רב אומר לך מה כתוב בתורה. מה רצית שאני אגיד לך? לך איתי לקיקי לבודה שאתה קרחת 4 פעמים ביום. מה ציפית שאני אגיד לך? אני אומר לכם, זה עצוב לי. אתם חושבים שאני... זה עצוב לי לראות לאן העם שלנו יתדרדר. שיגעו לנו את העם. תלשו אותנו, קראו אותנו מן המקורות, זה כל כך משגע אותי לראות את כל הדברים, אני אומר, ריבונו של עולם, איך הבנים שלך צריכים לראות ומה עשו להם? מה עשו להם הרשעים האלה? מה עשו להם? קראו אותנו. ומה היא אומרת לי? אל תראו אותי ככה, אנחנו מאוד מאוד מאמינים. אל תחזירו את זה בתשובה, אנחנו מאוד מאמינים. תרתי דסתרי. טוב, מסכנה, מה אני אגיד לכם? אני לא דן אותה בכלל, חלילה. אני רק מזדהה עם הצער הזה לראות אותי מה עשו לנו. כשאנחנו נדע, אחים יקרים שבאים לראש השנה, אני כל שנה אומר את זה, ואני אגיד את זה עוד פעם ועוד פעם. שנה שעברה, אל נשכח. זוכרים את הרגעים של תפילת נעילה, של כיפור שעבר בעידן הקורונה? לא יודע איזה גל זה היה כבר, כל כך הרבה גלים, אני לא יודע, כל משבריך וגליך עליי עברו. אני לא זוכר גל שני, גל שלישי, גלי צהל, אני לא יודע איזה גל זה היה. היה איזה גל. התפללו בחוץ, חלק התפללו שם, אני זוכר. כל אחד יזכור, איך התפללנו נעילה? איך צעקנו לשם? ידענו שצרגים האחרונים שעכשיו חתימה. קראתי בכל לב, ענני אדוני, חוקיך את צהרה. מה אמרת? אני קורא בכל ליבי, תענה לי השם. מה תענה לי? תעשה איזה חתימה טובה. חוקיך את צהרה, אני מבטיח, אני אשמור את החוקים שלך, את כל המצוות. כמה זמן זה החזיק? ספרו לי. וברוך השם, השם ענה לנו.
משתבח שמו, הייתה שנה, ברוך השם, בן פורת יוסף, חיים כולכם היום, והשם יריחם אליכם, אדום, שניכם הנעימים. משתבח בראש שנה, שנה, איך אנחנו באים, רבותיי? חוצפנים. לא מספיק, אחד חייב כסף למכולת. כבר 7 שנים. החוב שלו הגיע לתקרה. הוא בא למכולת בלי להתבלבל. שמע, אדוני, תראה את כל הרשימה הזאת? תסדר לי, הרגע, שלח לי הביתה. תכף אני שולח לך פצצה לתוך הפנים שלך. חוצפן. איפה הכסף של מה שאתה חייל? יש לך עוד תביעות? אדם בא מראש שנה, איך אנחנו באים? רשימה, חיים טובים, חיים של שלום, חיים של ברכה, חיים של... חיים, תן לך פצצה לתוך המוע שלך, מה עם החובות שנה שעברה הבטחת? תרשום. תרשום על הקרח, שים אותו בחודש תמוז בחוץ, שינטוף. אתה רציני? מראש השנה דמדים חמאים? הבוקר אני שואל על פתח בבושה. קודם כל, אתם יודעים איך צריכים להגיע בראש השנה? המילה הראשונה. תודה! ריבונו של עולם, תודה! תודה! ביקשתי לך שנה שעברה בכיפור, ענני השם חוקיך יצורה, ואתה שמעת לי. ברוך השם, אני חי, אשתי, ילדה, יש לי פרנסה, אני בריא, תודה! יש כאלה שלא נשארו פה. תפטרו. יש כאלה שכבר בלי פרנסה. יש כאלה שבלי ידיים בר מנה, בלי רגליים. יש כאלה בית לוינשטיין. פחד אמין. מישהו יודע להגיד תודה? קודם כל בראש שנה, תודה השם, תודה! ועכשיו אני בא אליך ממש בבושה, ריבונו של עולם. ניסיתי, אני אנסה יותר. תעזור לי גם השנה. או, זה כבר עבור כעני שואל על פתח. לא, יש לנו את הפוח בדבש, ריבונו, תשען, שנה טובה, השם. איזה כף אני אעיר אותך. תעורר על החיים שלנו, חיים. איי, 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 יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יעזור לנו. יאמר די לצרותינו לצרות עמו ישראל. שלח רפואה שלמה לחייל שלנו בעזרת השם בראל, אחיה בן ניצה. רפואה לכל החולים, לכל הנאנקים, לכל השבורים. הצלחה לכל האחים שלנו בארץ ובתפוצות, אם זה בזיווגים, אם זה בילדים. שתהיה השנה הזאת הבאה עלינו שנה טובה ומבורכת. שתכלה שנה וקללותיה ותחל שנה וברכותיה. שנה שהממשלה הזאת תתעדה. תתעדה. ליברמן ילך לעבוד בגלידה. שיעבוד שמה. שילך יקפיא גלידות, לא בני אדם. שילך יעבוד בגלידה. בנט, אני יכול מוכן לתת לו לעבוד בגינה אצלנו בבניין. לא יודע אם זה אפילו אני אקח אותו. כל אלה שילכו הביתה. הילד שקד צריכה לטפל בשקדיה פורחת. הלכו הביתה כל אלה האנשים האלה שעזועים, אין להם שום קשר לעם. אין להם שום קשר למציאות. והשם ישליט אותנו עלינו בגלל העוונות שלנו. אנחנו נחזור בתשובה ונראה ישועה גדולה. נזכה לגאולה שלמה ונהרה בימינו. אמן ואמן. אחים יקרים, אני חוזר ואומר לכם עוד הפעם. מי שרוצה לזכות ברכת השנה אצלנו בישיבה. ברכת השנה בישיבה, שלומדים תורה כל היום. ובבוקר אני לפני ברכת השנה לא סתם פותח את ההיכל מי שברך. הרב מברך, לא איזה גבאי. ואני פותח את ההיכל. אני אומר שיר למעלות עם כל הבחורים, ואז אני אומר מי שברך שם, שם. אחד אחד, הוא ובני ביתו. שנה שלמה, 1,800 שקל, שם לברכת השנה. אתה יכול לזכות בזה, במקום ללכת לקנות, כמו שאמרתי בתחילת דבריי, באיזה בית כנסת שהגבאי מברך, אני לא יודע מי הוא בכלל, ואיזה בית כנסת שלא יודע מה הם עושים עם הכסף בכלל, מה הם עושים שם, מה הם עושים שיעורי תורה, מה הם עושים, אף אחד לא יודע. יש לך פה זכות בתוך היכלי תורה. זכות גדולה ועצומה. מי שרוצה, ירים יד, יגיד לי, הרב, אני רוצה לקחת ברכת השנה. השם שלו ייכתב, יתמסור לי את השמות אחר כך, שמו, שלו, בני ביתו, שנה שלמה, מראש השנה ועד ראש השנה הבאה לנו לטובה, בעזרת השם, נדבר לשנה הבאה, שביעד בירושלים הבנויה. אז מי רוצה לקחת, ירים יד, יגיד לי, הרב, אני לוקח, בעזרת השם, ברכה והצלחה. יש מישהו שרוצה לקחת, זה לא קחים את זה מכה אחת, 1,800, אתה יכול לחלק את זה שאתה רוצה, וזו זכות גדולה של כל אחד ואחד שיכול לזכות בזה. מי רוצה לקחת? יש? טוב, מי שירצה, יחשוב, יעכל את זה, יאבד את זה. תדעו לכם, הכסף לא יישאר. הכסף לא ילך איתכם לעולם הבא, הוא יישאר פה. והכסף היחידי שילך איתכם זה מה שאתם תורמים לתורה. שתדעו לכם את זה. זה הדבר היחידי, וזה מה שמציל את האדם. תשובה, תפילה וצדקה, מעבירים תורה גזרה. זה יציל אותך מ-1,800 כזה, מציל אותך מיליונים של הפסדים, מדברים נוראים, בין בגוף ובין בממון. בעזרת השם, על שם עליכם תחיו.